גם בפלו רואים אותי! אוקיי, המשימה הבאה, לנקות צרכי בפלו. מה זה צרכי בפלו? כבר יש לנו מספיק כסף כדי לשלם על התיקונים של הרכב? אפילו לא קרוב. אמא, זה לא מספיק עדיין. בואי נמשיך להזכיר את החזיר. יש כסף להרוויח, אוכל להביא, עושה כל מה שאפשר שיהיה מספיק. היא צחירה, צחירה בקרה. תרחתי כלב רואים באמבט, יש הכסף וגם ניקו ידים. אם תרוויח קצת כסף היא לגמרי צחירה בקרה. בואו נעשה את זה. תרגיש טוב עם קוקן פחי, תבנה עולמות לחרקים. מחזיקים גם מה שרק מבקשים, רק תתנו חמישה כוכבים. היא חרוצה למרות הגיל, שגועה לגמרי בעובש רעיל. רגע, מה? היא שכירה. היא אמרה רגע עובש רעיל? היא שכירה. תעזבו אותי כאן. היא שכירה, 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 שכירה בצרה. צריכות ללכת לרופא או משהו? בקטנה. אבא, לא משנה מה יש מאחורי הדלת הזאת, אני אזכור את הרגע הזה לכל החיים. נכון. עכשיו, כן, זהו הרגע שבו אתה ואני, אבא ובן, עובדים יחד כדי לחשוף תעלומה שמעבר לכל יכולות הדמיון ולהציל את המשפחה הזו מאסון כלכלי. בבקשה, יקום נדלי. כואב לי הכל. לפחות את לא הותקף באכזריות בידי כלבי פרא. תראו את הקרבולת החמודה שלי, היא נראית כמו מסטיק ישן. מה המצב שלנו, אמא? אנחנו בטוח כבר קרובות ליעד. עשינו את זה. אנחנו עשינו את זה. רואים? כשאנחנו מאחדים כוחות כמשפחה אין שום דבר שעומד בדרכי. כן, אי אפשר לעצור את אמא ואת המגיעים. היי, מאמי, יש חדשות. הרגע... מה? כן, שימי משהו מצחיק. אנחנו ירדנו למטה לנקות, ורק כדי לנקות, ופתאום בום! טוב, אנחנו צריכים להתקין דוד מים חדש. הלו? מאמי? והיא נתקעה. אפילו שאסור שאמא תדע את האמת, ואפילו שזה יעלה לנו מאות דולרים לתקן את זה, באמת אפשר לקבוע מחיר לקשר שבין אבא לבן שלו? לא, בן, אי אפשר. תיקנו בעיה אחת, ועוד אחת באה פתאום. מצטערת, אמא. בטח קשה להיות מבוגרת. אבל אני גאה בך. ברור, עבדנו קשה מאוד והתלבשנו מוזר וניקינו כמה סוגים של קקי. אבל נתת את הכל כדי להרוויח קצת כסף, וזה מעולה. או, תראי אותך, תמיד מוצאת את הטוב שבכל מצב. יודעת? גם אני אהבתי לצאת ולעבוד. לנסות עבודות שלא הכרתי. כדאי לי להמשיך לעבוד בחזיר שכיר. המשפחה שלנו צריכה את ההכנסה. עיתוי מושלם ממש. בואי נראה מה יש. הצילו. כדאי שנעזור לו. כן. כל מה שאתם אוהבים וחייבים לראות מחכה לכם בערוץ דיסני.